מדקה לדקה נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דיבורים הגיבור יש שיכור כמו שאתה בחיים, שאתה בחיים, שאתה בחיים יש כאב יפה שעובר מהר שאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם איך אני אמרתי לך ככה את יפה זה מה שאת צריכה זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה זה קרה בסתיו של השנה שעברה הוא יורד כמו מכה אפורה על העיר אני זוכר שהיא עברה אני זוכר איך הכל יתעורר אולי את זוכרת מה את אומרת מה את אומרת עכשיו אולי גם נמצא איזה נושא לכתיבה like to be one of those girls to sit in the sun and look at the world and never think, wow, am I enough? Am I enough? Because life is easy when you know that you're the main character and I'm sitting here thinking this is not fair but her smile makes it hard to be mad. It's not her fault that I'm so fucking sad. הרפתקה? מאיפה אני אביא לך הרפתקה? איזה סוג של הרפתקה? הרפתקה לנו. אני מדברת על דברים שהם גדולים מהחיים. גדולים מהחיים. משהו שאנשים רגילים לא מעיזים לעשות. לא מעיזים לעשות. משהו שאסור לעשות. שאסור לעשות. כמו מה? שבו יפה. תעצמו את העיניים. ותפתחו את הפה. נו, תבלעו. מה זה היה? אנחנו עומדות לצאת לטיול קטן. טיול? לאן? לתוך הנפש. רגע! את לא רוצה להגיד לי שלקחנו... מה? טריפ? טריפ! לקחנו טריפ! אני בטריפ! איזה פוסטמה. אלוהים! את רואה אותה פעמיים! תירגעי. איך את רואה אותי? תירגעי. אני זולגת לך כבר? תירגעי. את רואה צבעים? תירגעי. את רואה צבעים? תירגעי. אני זולגת פעם? תירגעי. אני רגועה. אני רגועה! אני הכי רגועה שיש, אין יותר רגועה ממני. תסתכלו על הבורקה, בוא ניקח למצב שהיא נמצאת פה עכשיו רגועה. אין לי לחץ
אחרי חצי שעה. את לא מרגישה כלום עכשיו. אני לא מרגישה כלום? אומרים לך שלא, אל תדאגי. אמא שלי הולכת להרוג אותי. אמא שלי תהרוג קודם את עצמה, ואחר כך אותי. אמא שלי מתה. אני יודעת אני לא יודעת אם אמא שלה באמת מתה, או שהיא המציאה את זה בשביל הבדיחה. מה כל כך כואב לך שאני יתומה? שגם אם ימאס לי ממך יום אחד, לא יהיה לי לב לזרוק אותך. את בלתי ניתנת לזריקה. זה המשפט הכי יפה ששמעתי בחיים שלי. תמצא, תני לי יד. סופי, תביאי יד. אתה לא מפחדן. אין מה לפחד. אנחנו ביחד. שום דבר רע לא יכול לקרות לנו כשאנחנו ביחד. רק שתדעו שאתן החברות הכי טובות בעולם. אל תתחילי לזלוג לי עכשיו. ושהלוואי שנהיה ביחד עד שנהיה זקנות. ונהיה כמו זקנות פריגיות כאלה. שתמיד הולכות ביחד ומחזיקות אחת את השנייה שלא ניפול. כת סודית כזאת עם שפה משלנו שאף אחד מבחוץ לא יכול להיכנס. וכולם ידעו שהחברות הזאת היא מעל הכל, מעל הבנים ומעל הילדים ומעל הילדים ומעל הסמים. Sophie, now that we're friends, we've decided to make you our new project. New project? What? I know. I'm so nice, so nice. Whenever I see someone less fortunate than I, and let's face it, who isn't less fortunate than us? My tender heart tends to start to bleed. And when someone needs a makeover, we simply have to take over. I know exactly what they need. And even in your case, though it's the toughest case I've yet to face, don't worry, we're determined to succeed. Follow my lead. And yes, indeed, you will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you the proper place when you talk to boys. You know it's good when it's fun. I'll show you what you used to wear, how to fix your hair. Everything that really helps to be popular would help you be popular. You have me there right behind, and wouldn't force me on a slave. You've got to know. So let's start, 'cause you've got an awfully long way to go. Don't be offended by a frank analysis. You're the fittest personality that I have seen. Never chosen to become a sister advisor. There's nobody wiser, not when it comes to popular. I
חשבתי שאולי לא קיבלת אותם. לא, זה בסדר, הם אצלי, אין לך מה לדאוג. אז חגית, את בטח יודעת שלכל מקום יש את המבדק הפנימי שלו. ברור. אז עכשיו אני אשאל אותך כמה שאלות, ואני כבר מבקשת ממך לענות בלי לחשוב יותר מדי, בסדר? בסדר גמור, אבל לפרוטוקול את מחפשת מזכירה. כן, כן, בהחלט. את מוזמנת לסגור את העיניים. זה בסדר, זה חלק מהעניין. עכשיו, קחי נשימה ארוכה דרך האף, ותוציאי דרך הפה. תקחי נשימה ארוכה דרך האף, ותוציאי דרך הפה. תקחי נשימה ארוכה דרך האף, ותוציאי דרך הפה. את מוזמנת לפקוח את העיניים. איך את מרגישה? סוג של רעננות כזה, את יודעת. אז למעשה אנחנו מוכנות לה. חגית, אני אוחזת בידי חפץ. במה אני אוחזת? מה זאת אומרת? במה אני אוחזת? אמרנו בלי לחשוב. את אוחזת בטלפון. נכון. אז נניח שהטלפון מצלצל. את רוצה שאני ארים אותו? אני לא יודעת מה להגיד לך. ומבחינתו מצלצל. הקליניקה של דוקטור ליכטמן, שלום, איך אפשר לעזור? שלום, אני רוצה לדבר עם דוקטור ליכטמן. היא נמצאת במשרד? רק שנייה אדוני, אני אבדוק בשבילך. אני עסוקה. היא לא יכולה לדבר כרגע אדוני, אבל אני אשמח להשאיר לה את הפרטים שלך ולמסור שהתקשרת. כן, תמסרי לה, רק שנייה אדוני, אני ארשום את זה. תמסרי לה, שאני מוכרח שהיא תשלח לי את השק שהיא חייבת לי, אחרי שאני אגיע למשרד ואשחוט את הדרון. את יכולה למסור לה? רק שנייה אדוני. אתם מקבלים כאן שיחות כאלה? חגית, אנחנו באמצע סימולציה טלפונית. תראה אדוני, אני די חדשה כאן. מעניין לי תחת יא חתיכת נבלה. אדוני, בבקשה תירגע. אני עוצרת אותך שנייה. אנחנו לא אומרים לבן אדם עצבני, תירגע. אז מה את רוצה שאני אומר לו? אני לא יודעת מה להגיד לך. אני עסוקה. טוב, אדוני, רשמתי את הפרטים שלך, שיהיה לך יום יפה. נמסר לך את שמו? לא. אז איך אני איתה? אני חיפש אותי. אולי רק אחרי שהוא השחט לי את הגרון. רק שתדעי שאם זה היה מקרה אמיתי, כמובן שהייתי כבר מבודדת עם מי אני מדברת. רעיון של סימולציה חגית, ולדמות במידת האפשר. מקרה אמיתי. טוב, אוקיי, כן, בסדר. חגית, איך הזיכרון שלך? מצוין. אז נניח שהייתי עכשיו מתקשרת לבוס האחרון שלך. מה שמו? מר מנדל. מר מנדל. אז מה את חושבת שהוא היה אומר שהחיסרון הכי בולט שבך? אולי שאני מתאמצת, יתר על המידה. את בטוחה בזה? כן. אז בטח עם זיכרון כמו שלך, את זוכרת את הסלולרי שלו בעל פה. ברור, 053-701-7710. למי את מתקשרת? 3 ניחושים. אני לא כל כך מנוח עם זה. מר מנדל? אני מתקשרת לגבי מזכירה שהעסקת פעם? כן, חגית ליפשיץ. נכון. תגיד ככה בינינו, אם היית צריך עכשיו לציין חיסרון הכי בולט שבה, מה הוא? תודה מר מנדל, עזרת לי מאוד. חגית, למה עזבת? פשוט חשבתי לעשות הסבה. ממזכירה של עורך דין למזכירה של פסיכולוגית? הרגשתי שאני משוועת לעבוד אצל מישהו יותר מרתק. תסתובבי ותשכבי על הספה. עכשיו אנחנו נשחק משחק סימולציות קטן. אסוציאציות. דווקא משחקים כאלה אני אוהבת. למה? היית פעם מטופלת באיזו מסגרת? לא, אני לא. אוקיי, את מוכנה? כן. עגבניה היא! פרי. בננה היא! ירק. מספר כרטיס אשראי שלי הוא! חסוי בהחלט. אמא שלי היא! בסדר? אבא שלי הוא! סבבה. אני שונא. מתמטיקה, נכון? תגידי, לאחד מההורים שלך יש קשר למתמטיקה? אבא שלי היה רואה חשבון. ומה הייתה תגובתו של אביך לזה שאת לא אוהבת מתמטיקה? הוא לא היה כל כך מרוצה.
אז איך זה להרגיש אכזבה של אבא? אני לא אמרתי את זה. נמשיך. מאז ומתמיד הייתה לי נטייה השמנה. היית פעם שמנה? שמנמונת. וזה הפריע לך במשהו? עם הבנים. לא כל כך הלך לך, אה? לא כל כך. אז היא מתבגרת שמנה שלא הלך לה עם בנים והיא אכזבה של אבא. אני לא אמרתי את זה. חגית, הכל בסדר. אין לך מה לדאוג. שום תקרה לא נפלה, נכון? נכון. אבל לשמיים, אם את יכולה לומר את זה בקול רם. לומר מה בקול רם. תגידי, תחזרי לך. הייתי שמנה שמנמונת. שלא הלך לה עם בנים. זה בא בתקופות. ודחיתי טיפה את הבגרות במתמטיקה אני לא אמרתי את זה. והייתי אכזבה של אבא. אני לא הייתי אכזבה של אבא. תגיד, תאמרי את זה, תזרקי למים. הייתי מתבגרת שמנמונת שלא הלך לה עם בנים, ודחיתי את הבגרות במתמטיקה והייתי אכזבה של אבא. אני מצטערת לשמוע. ומה עם אמא? מה איתה? מה לא בסדר איתה? למה שמשהו יהיה לא בסדר איתה? אז איך זה שהיא נשואה לסמרטוט? אבא שלי הוא לא סמרטוט. סמרטוט? הוא לא סמרטוט. סמרטוט? הוא לא סמרטוט. הוא סמרטוט. הוא לא סמרטוט. למה את סמרטוט? אני לא סמרטוט. את סמרטוט, אני לא סמרטוט. תסמכי עליי, את סמרטוט. אני לא סמרטוט. באמת, באמת? באמת, באמת, אני לא סמרטוט. באמת, באמת, באמת? באמת, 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 באמת. אז לא, כמה כאב, באמת. כמה כאב. חגית, מה את רואה בתמונה? כלום. מה את רואה בתמונה? נחש צפה, פצצות עשן, רימונים, מחנה ריכוז, אושוויץ, שואה, רימונים, גפילטה פיש, שישליק, נחמן מאומן. תעזבי את האוכל! קניידלה, טלפלה, תעזבי את האוכל! נוצות אפות, סכין חותך תעזבי את האוכל! חולקים תפוחי אדמה. תעזבי את האוכל, אמרתי לך, מה את לא מבינה? תפוחי אדמה, תפוחי אדמה, תפוחי אדמה, תפוחי אדמה. מה עוד? בבאז. את קילה אותה עכשיו? אני אמרתי בבאז, זה מה שאני אמרתי, אני אמרתי בבאז. את קילה אותה. אני אמרתי בבאז. המזכירה הקודמת לא קיללה יום בחייה. שתלך להזדיין המזכירה הקודמת! וואו. אמרתי שתלך להזדיין המזכירה. שלום, הרעיון הסתיים. סליחה, אני לא יודעת מה עבר עליי. את רוצה לדעת מה קרה לך? את מקרה קלאסי, אבל קלאסי של אגרסיה, דיפרסיבית, מודחקת, זה מה שאת. הסתכלת פעם במראה איך את פסיכית. מה? את מכה שלא נכתבה בתורה. פתאום יש לך פה דימויים, מה? תתפלאי, אנשים אומרים לי שאני מאוד יצירתית. היא כל כך יצירתית שאף אחד לא רוצה לקבל אותה לעבוד. אל מי את מדברת? אני פה. את אבל ממש לא התקבלת לעבוד פה. מי הבנת? בכלל רוצה לעבוד אצל פסיכית כמוך? מה? שמעת אותי. תשתקי. למה? תשתקי אמרתי לך. תגיד, אני זקוקה לטיפול דחוף. תשתקי. נו, למה את לא אומרת? תשתקי אמרתי לך. למה את לא אומרת? אבל תשתקי! נו, אני אומרת לך למה? חתיכת סמרטוט של אבא. וואו. אין לי מילים. ערב טוב, ערב מצוין, הטרנד משוריין, רבע כוס רום ביד, באתי במוד מסוים, בלילות כמו הטלס, ואף הלילה טלס, רק תודה לא נדבר מחר.
לכבד GPS, GTA ישלם משטר. לא הבנתי מה אמרת, הבנו, דבר ללמפה. כולי נוסעת בצ'חלה ושקטר אותו. תגיד לי, מה איתכם? מה עם המוזיקה? הדור הזה. זה עברית? זה מה קרה לשירים שהם שירים? ריקודים שהם ריקודים? ככה אתם תשנו את העולם? אולי תעשו אותו ככה? נורא מצחיק, נורא. אולי גם לי בא לשים גז על הבמפרים. לכבד GPS, GTA ישלם משטר. לא הבנתי מה אמרת, הבנו, דבר ללמפה. כולי נוסעת בצ'חלה ושקטר אותו. מה קורה? היי לידור, בואי שבי. לידור, מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? אני כבר גדולה. את בת 15. אני עוד 3 חודש בת 16. 3 חודשים. ורק בגלל שהגעת לגיל מסוים, זה לא הופך אותך לבוגרת או מבוגרת. מה את רוצה להיות? לא יודעת. מעצבת אופנה. מקסים! מעצבת אופנה זה מקצוע נהדר. ואת? אני? כן, את. מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? אני היועצת. זה המקצוע שלי. וואי, חשבתי זאת עבודה זמנית כזו. לבינתיים. לידור, את יודעת למה בחרתי להיות היועצת או בבית הספר? כי זה קרוב לבית שלך? כי זו שליחות. אוקיי, אני יכולתי לבחור לעבוד במגוון מקצועות אחרים. אני יכולתי להיות נהגת מונית, נהגת אוטובוס, מורה למתמטיקה, שחקנית, לא עליהם. אבל אני בחרתי לעבוד פה. כי פה לא רק שאני מעריכה את עצמי, אלא שאני מעריכה את עצמי מאוד, ואנשים מכירים אותי, ונשים, ובנות, צריכות לעזור אחד לשנייה. לידור, מה את עושה? גם את עומדת בשעה עוד מעט, לידור. באמת. זה הדבר הכי חשוב אוי, רק קיבלת תודה. כן. סליחה, חשבתי שלה שקט. אני אחזור עלייך עוד שנייה. אני איתך. איפה היינו? משהו נשים, עזרה אחת בשנייה. כן, לידור. הסיבה שקראתי לך לכאן למשרד שלי היא כדי לדבר על הרכילות שהופצה בקרב התלמידים. רכילות? הרכילות על תלמידי השכבה. אורי חיים שלי, אני לא נוגעת בלשון הרע בכלל, כלום. אבל שם לשון הרע, אני פה, כלום, שפיתי חמצה חצה, אין רשום בצד. בית הספר רואה זאת בחומרה רבה. אני והמנהל מסכים שאין לתת לזה יד, ואנחנו נשמח לשמוע מי הפיץ את הרכילות הזאת. אין לי מושג. כבר כמה וכמה תלמידים כתבו שאת הפצת. איזה תלמידים? זאת לידור? זאת שובל. זה דניאל הבן. זאת דניאל הבת? זו אורטל? זאת ליטל. נכון, תקשיבי, אל תאמיני לה, יש לה פי יותר גדול זה לא נכון? לא, כאילו. שמעי, שמעתי את הרכילות. וואי, איזו רכילות. אבל לא הפצתי אותה. אני רואה שאת ולשון הרע התחברתן מאוד בדקה האחרונה, אז אני אשמח לדעת מי הפיץ את הרכילות. אין לי מושג. אבל אם את שואלת אותי, מאז שהשעו את שגיב אוחנה, על זה שהוא זרק שולחן על המורה לערבית, יש לו מלא זמן פנוי. לידור, אני יכולה לתת לך עצה? אני לא מזמן עברתי תקופה לא קלה. אוי ואבוי. זה רק רגע.
זה לא זה. ואני ילדתי בן קטן ומתוק. אוי ואבוי. זה לא זה. ואחרי הלידה, בעלי, אביתר, החליט שהוא רוצה גירושים. וואי, זה פשוט אוי ואבוי ואוי ואבוי ועוד אוי ואבוי. אני לא מאמינה שהוא עשה ובתקופה הזאת, אני החלטתי שאני צריכה לעשות שלי. אני נרשמתי לקורס לשיפור הביטחון העצמי. ואת יודעת מה עושים? כל יום בבוקר, קמות, מסתכלות במראה, ואומרות 3 דברים נחמדים על עצמך. דברים קטנים, כמו סמדר, את מריחה טוב. סמדר, השרשרת שלך יפה. סמדר, הבן שלך לא שונא אותך. ואם מתמידים בדברים הקטנים, שמים לב לשינויים, גדול, מה? גדול? יפה מאוד! כי השינוי האמיתי מתחיל בגד ים, ביקיני, בגדים בזרה? מבפנים! גדול, מבפנים! באמת, גירושים זה לא דבר קל. את בטח תתפלאי לשמוע. שבעלך? כן. אביתר? שהוא עזב אותך בשביל סוכנת נסיעות ההיא? זה רץ בוואטסאפ של ההורים, כולם יודעים. לא, זה לא מצחיק. סליחה, באמת חשבתי שזה על שקט. לא מאמינה. הכל בסדר? כן, כן, הכל בסדר. איפה היינו? משהו ביטחון עצמי, הבן שלך לא שונא אותך יואו, את בוכה? אל תבכי. זה ריאלי. טוב לו. נביא לך מים? מה קרה? זה אביתר. הוא עושה לי בעיות עם משמורת. יואו, אני הכי מבינה אותך שבעולם נראה לך משהו, היא משגעת אותי עם השעות. לא המשמרת, המשמורת. באמת לא הבנתי. הוא אומר שאני לא יכולה לגדל ילד על משכורת של משרד החינוך. אבל זה לא רק לגדל ילד. זה גם חשבונות, ועורכי דין, וגירושים, וחניה. ואני ביקשתי מדביר המנהל שיבדוק לי העלאה במשכורת 20 פעמים. רגע, את רוצה שהמנהל ייתן לך העלאה בשביל הילד וזה? כן? נו, תשלחי לו את התמונה. איזה תמונה? על מה את מדברת? איזה תמונה? תגידי רגע בכנות אבל, את בכלל שמעת רכילות? לא, ואני גם לא רוצה לשמוע. בסיטואציות האלה, הדבר הכי מכבד לעשות זה לא לשמוע ולא להפיץ. זאת את. מה? כל הרכילות הזאת היא עלייך. מה? לא, לידור, לא מצחיק. טוב, סבבה, לא מצחיק, אז לא מצחיק. רגע. על מה בדיוק הרכילות הזאת? תקשיבי. אומרים שמאז שבעלך עזב אותך, יותר נכון בגד בך. אז אומרים אומרים שאת התחלת לצאת עם מני ממטרה. אני? כן, נו. כל הבית ספר מדבר על זה, זה נהפך למשהו ענקי. אני? כן, נו. אני? תגידי, מה יש לך? נתקעת לו משהו שמה? אני? טוב, חלאס. אגב, אם אני כבר פה, רון ושגיב ביקשו סרטון ברכה. לא, לידור, אני הרגע נפרצתי מבעלי. זה עוד הרי, זה... מה, את לא רוצה שידעו פפרצי? לא, בכלל לא. טוב, כן, לא. אבל, שתדעי שיש התערבות ענקית. אומרים שמי שזוכה או מצלם אותך ואת מני ממטרה יוצאים, זוכה בכסף וזה נהפך לזכייה ענקית. לא, לידור, זה לא יכול לקרות ככה, ממש חמור, אני אדבר הכל למנהל, ואני אספר לו הכל, הוא ישאר אותך. אז זהו, שלא. מאז שפיטרו את המנהל מהמגזין רכילויות, הוא רק נואש לרכילות. אתמול ראו אותו עם מכשירי האזנה בקפיטריה. מה? נו, זה בוואטסאפ של ההורים. תקשיבי, מה את צריכה לעשות בשביל לקבל עליו? תשלחי את התמונה שלך עם מני ממטרה. קוראים לו מני צורקל,
ובקרוב גם לך. לא, הדבר היחיד פה שיוצא זה השמועה הזאת ויוצאת מכל כלל שליטה. אני ובן גביר, ובעיקר אני, לא ניתן לזה יד, נדבר אחר כך, חזרי לשיעור שלך, יום טוב לידור. אני הצעתי. יום טוב לידור. תראו, אישה עם כובע יושבת על ספסל. איזה כובע יפה. יופי של כובע יש לה. בטח אנגלי. תוצרת חוץ. תוצרת חוץ! מזמן לא ראיתי כובע כזה. נפלא. ובדיוק לי יוצא לפגוש אישה עם כובע. ועוד כובע בדיוק כמו שאני רוצה. יש לי חולשה מיוחדת לכובעים. הכובע, לדעתי, נמצא בין האדם לבין השמיים. ועם כובע כמו שלה, איזה כובע! את בטח שמחה מאוד עם הכובע שלך. שמחה עם הכובע. מה? ודאי, מי לא ישמח עם כובע כזה? Неужели он нашел в ней Бога? Он так чувствовал свою свободу. Рядом с Богом тогда все можно. Когда Бог твой ложный, неужели он нашел святую? Сел играть в русскую пулю дуру. Рядом с Богом тогда все можно. Когда Бог твой ложный. כשאת צוחקת, הכובע מרקל לך בעליזות על הראש. עכשיו הוא נח. צירה! בחיי! צירה לציפורניים. איזה יופי של קצירה. בטח מפלדה. שבדית. שבדית. יושבת לך עם הכובע על הראש ומשאפת את הציפורניים בקצירה. מדהים. אני מאוד אוהבת לשאף את הציפורניים בקצירה. איזו קצירה. זה קצירה בדיוק כמו שאני רוצה. זה לא קצירה. זה... חלום. Грохочет гром, сверкает молния в ночи, а на холме стоит безумец и кричит: сейчас поймаю тебя в сумку, и сверкать ты будешь мне. Мне так хочется, чтоб стала ты моей. То парень не случится, по полю то кручу, все поймать стремится ты мой. והציפורניים שלך יוצאות כאלה חלקות ועגולות. ממש נעים לך. מה? נעים לך. מה? נעים לך. מה? נעים לך. מה?
איזה כובע! ואיזו פצירה! ועכשיו לחמישית! כן, כן! ככה! נפלא! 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 זה באמת מעניין שיצא לך גם כובע וגם פצירה בדיוק כמו שאני רוצה. משגע. כובע ומקד את הפצירה. אין סיכוי. שוקולד! בחיי! שוקולד! יכולתי להישבע שיהיה גם שוקולד. שוקולד! יש לה שוקולד! שוקולד! יש לה שוקולד! שוקולד! יש לה שוויצרי. שוקולד שוויצרי. שוויצרי! הכי הרבה אני אוהבת מתוקים. ומכל המתוקים, הכי הרבה אני אוהבת שוקולד. מה טוב לך בפה? מה? איזה כובע! ואיזו פצירה! ואיזה שוקולד! מה טוב לך בפה? מה? איזה שוקולד שזה היה. שזה היה! יש אנשים שיש להם הכל! כובע, פצירה ושוקולד! השוקולד הרג אותי! כן, ככה. יש אנשים שיש להם הכל. כובע, פצירה ושוקולד. Dear world, believe it or not, I knew about fear. I knew the way loneliness stung. I hid behind smiles and crazy hot clothes. I learned to kiss boys with my tongue. That's good. But oh, the world, it held me down. It weighed like a concrete prom queen crown. No one thinks a pretty girl has feelings. No one gets her insecurity. I am more than shoulder pads and makeup. No one sees the me inside of me. Jesus, you're making me sound like air supply. They couldn't see past my rock star mystique. They wouldn't dare look in my eyes. But just underneath was a terrified girl who clings to her pillow and cries. My looks were just like prison bars. They've left me a myriad of scars. Myriad, nice. No one thinks a pretty girl has substance. That's the curse of popularity. I am more than just a source of hand jobs. No one sees the me inside of me. Box up my clothing for goodwill and give the poor minority tract. Donate my car to crippled kids or to those ghetto moms on crack. Give them my hats and my CDs, my